Tajne mazgalicki. Comment ça, alors je dirais acheter, mais ça? שלום, אתה קפלן? 300 מראש, ואמרו לי שאתה גם מחזיר לי אלמונית, הנה הקבלה. אדוני, אני לא הולכת מפה עד שמשלמים לי. הלו? מה? אדון, הבוס שלי הוא למטה באוטו. אני לא חושבת שאתה רוצה שהוא יעלה לפה. עם המונית 370.